טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אז רש"י אומר, ראה שאין פתחיהם מכוונים זה לזה. לפי הרב לוינשטיין, שהייתה באיזה עיירה אחת בפולין, שהיו שם חסידים, גרים שם חסידים. אבל החסידים האלה היו מצב כלכלי לא פשוט. בדרך כלל נוסעים לאדמו"ר כל כמה זמן. שאלות, ברכות, אבל החבר'ה האלה לא היה אפשרות. הוא אומר, אם אדם אין לו כסף בבית לאכול, עכשיו תיסע לאדמו, לה, לה, אין אפשרות. מה עשו? אחד החסידים הציע להם איזה, איזה רעיון, אמר להם, תשימו בשטיבלך, שים איזה קופה. כל פעם שיגיע מי שיש לו איזה כסף, העודף ישים. נגיע לאיזה סכום שאפשר לפסול, העגלון. ש... ש... שב... עד השבת, אחרי השבת, שישי שבת שם, הלוך חזור עם המתנה והכל, נעשה הגרלה, אחד החזידים ניסע, נשלח איתו את הפתקים, הוא יטפל בהכל, כל השאלות, תגידו קצת דברי תורה מהרבי. טוב, באמת הם עשו ככה, שמו את הקופה, כל פעם מגיע מישהו, שם, ההוא שם כמה שקלים, ההוא שם כמה שקלים. אחרי כן, קופה מרכזית בשטיבלח שם, נהיה, נהיה סכום כסף ככה רציני. אמרו חבר'ה, זהו, הגיע הזמן, נעשה עכשיו הגרלה, מי ייסע לרבי? עשו הגרלה, נפל איזה חסיד אחד, אמרו הם הצטערו, למה לא, הוא היה כזה עם ארץ? היה חסיד אבל... עכשיו צריך לשאול את הרבי רבי שאלות, רבי, שאלות, להגיד דברי תורה מהרבי, אמרו, מה, שמע, אולי תוותר, אולי מישהו אחר ילך, אמרו, מה, מה, מה פתאום, מה? עד שזכיתי, מה, אני... עשינו הגרלה, אני גם השתתפתי. אמרו, אבל תשמע, תשים לב טוב, דברי תורה שהרבי אומר... ככה שתגיד איזה חידושים מהרבי, עד שאתה כבר נוסע, עד שמישהו נוסע נציג, זה הרבה, פעם בהרבה זמן. אמר לבא, נשתדל לזכור מה שאפשר, הביאו לו כולם פתקים, נסע שישי שבת לרבי, חזר, אמרו לו, נו, איך היה? אמר להם, תשמעו, מרגישים בגן העדן שם, אצל הרבי, אמרו, היה דברי תורה? אמרו להם, בטח, בשבת, ערב שבת, בבוקר, היה בתיש, היה הרבה דברי תורה. נו, תגיד משהו. אמר להם באמת לא זוכר, הרבה דברים, לא זוכר, לא, לא עולה לי משהו בראש. אמרו, תגיד אם אתה עושה צחוק, שלחנו אותך, כל המטרה, בסדר, קח פתקים, תגיד לנו. פתקים הוא כתב מאחורה, מה כל אחד, הוא רוצה איזו ישועה, הוא לא יזכור את כולם. הוא כתב מאחורה, אבל דברי תורה מהרבי, תגיד משהו, לא זוכר שום דבר. אמר להם, נזכרתי, נזכרתי משהו. מה אמר לה חזר על זה כמה פעמים, אמר, פתחו לי פתח. כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של בלעם. אז אמרו לו, לא בלעם, פתחו של אולם. אמר להם, לא, הוא אמר, פתחו של בלעם. התחיל להתווכח, אמרו לו, מה פתאום, אין דבר כזה פתחו של בלעם. פתחו של אולם. אמרו, על ששלחנו אותך, בסוף גם הדבר תורה אומרת, הוא עקום. גם זה אתה לא זוכר. אז האמרה אמת שמעה את זה מגור, אמר להם, למה אתם אומרים? הוא אומר, דווקא בסדר גמור. מה הכוונה כפתחו של בלעם? הוא בלעם... וראה שאין פתחי מכוונים. מה זה אין פתחי מכוונים? אז אמר, תראה, יהודי אומר, מה עושה? פיתחו לי פתח כפתחו של מחט. תעשה רק פתח קטן, תעשה השתדלות קטנה. תתקרב לקדוש ברוך הוא, רק מעט, לא צריך הרבה. תעשה את זה צעד. והקדוש ברוך הוא פותח לו לא פתח כפתחו של אולם. אומר, זה בלעם רעש, ככה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. אמר, אם ככה, אי אפשר לקלל אותם. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותם, יהודי עושה רק איזה פתח קטן. צעד קטן לכבוד השם, רוצה להתקרב הקדוש ברוך הוא לו האולמות, פתחו של אולם, אולם זה של בית המקדש, היה ענק, אמר אם זה ככה, אי אפשר לקלל אותם. אמר להם, זה מה שהרבי אמר באמת. היה יהודי, יש יהודי בארצות הברית, הרב מייזליש, הוא מתעסק הרבה עם נוער, בחורים, אז הוא סיפר שהוא גר בוויליאמסבורג, והוא מוסר, יש לו רם בישיבה בוורו פארק. אמרת, זה חצי שעה נסיעה, כשאין פקקים. אבל אם אתה נוסע בכביש הראשי, זה חצי שעה. אז כולם מה עושים? טיפה יותר דרך רחובות צדדיים, אבל אתה בורח מהפקקים האלה. אז הוא מספר שיום אחד הוא נסע דרך רחוב צדדי, הוא רואה שני בחורים, ככה לבוש חרדי, בתור לקולנוע. אמר לו, נהג, תעצור, תעצור לי רגע בצד. הוא אמר לו, למה? מה, משעמם לך? אתה רוצה, ירביצו לך? אז אתה כבר, אני כבר... כבר נפלו כבר, נמצא בקולנוע, תעזוב אותם. אמר לו, תגיד לי, אם זה הבן שלך היה שם, גם היית אומר אותו דבר. אמר, תעצור לי כאן רגע. טוב, הנהג עצר, הוא הוריד את הכובע, אני לשם. אמרו שני בחורים שם, חרדים, נבוש חרדי. אז הוא אמר להם, אתם רוצים, מישהו רוצה לבוא איתי לבורו פארק? אני נוסע לבורו פארק. כלומר, אחד מהם היה עדין, אומר, קלט עליו שזה מסכן, רק תחילת הנפילה. אז הוא הסתכל, אמר לו... כן, אני, אני רוצה לבוא. השירי התחיל לצחוק עליו, התחיל לקלל אותו. ליד אומר כולם, כל מלא גויים שם מחכים בתור. והוא צועק, מתחיל לקלל את הרב. הוא אומר, מה זה כלל? הגויים התחילו להסתכל עליו. קללות, נבל את הפה שלו. אז הוא אמר לבחור הזה, רוצה לבוא איתי, בוא איתי, תראה. אתה רוצה שאבא שלך, אתה תקח עצר את אבא שלך, אבא שלך בטח, אם הוא ישמע, יהיה בצער, אתה עכשיו נמצא פה בקולנוע, זה לא מקום שהוא עושה שתהיה. אתה לא נראה כמו אחד... אה, זה. הבחור הזה התחיל לבכות. אמר לו, אני בא אית אומר, והשני התחיל להתעצבן עוד יותר, השאיר אותו לבד שם בקולנוע, התחיל לצעוק עליו, אומר אנשים חברו שם עוד דקה והוא ירביץ לו. אז הוא אומר שהוא בא איתו, עלה איתו לאוטו, אומר נסעו, הגיעו לשם, הביא לו כרטיס ביקוע, הוא אמר, אם נצטרך איזו עזרה, איזה משהו, תמיד אתה יכול להתקשר אליי. אומר, עברו שלוש וחצי שנים, הוא לא התקשר אליו אף פעם, יום אחד הוא מסר איזה בין הזמן עם איזה שיחה, ואחרי הזמן, השיחה מגיעים אה, שאלות. אמר מי שרוצה אחרי השיחה, יכול לגשת באופן פרטי, יש לו שאלות, אומר, הגיעו כולם, הוא רואה איזה בחור אחד עומד בפינה עם ציצית, פאות, נראה אברך אברך. הוא אומר, ניגשו כולם, הוא ניגש אליו, אמר לו, הרב זוכר אותי? אמר לו, לא, לא זוכר. אמר לו, אתה זוכר בחור שלפני שלוש, שלוש וחצי שנים בתור בקולנוע? אמר לו, מה זה אתה? אמר לו, אה, איזה יופי, תראה איך אתה נראה, כמו אברך למהדרין. אמר לו, תדע לך, אתה הצלת אותי. אמר לו הבחור הזה הוא הרבה זמן מנסה לשדל אותי, מושך אותי, מושך אותי, מושך אותי, הוא נפל מסכן לגמרי ואני לא רוצה, אומר אותו יום, פעם ראשונה שבאתי איתו, התפתיתי לבוא איתו, אומר, הוא שיגע אותי אמרתי לה פעם אחת, אומר אני חיכיתי בתור והלב שלי לא היה רגוע, אומר אתה באת כמו משמיים באת, באת אליי, אומר באת אותי משם, אומר מאותו יום, אומר ברוך השם באתי הביתה, נפל את עצמו בידיים, אמרתי לך מאותו יום עבירה אחת לא עשיתי הוא אומר, ברוך השם, מתחתן עם איזה בת של דיין מבורו פארק, יושב, לומד כל היום בכולל. אז הוא אומר, תראה מה זה. אומר, יהודי, אומר, צעד קטן אתה עושה. הוא אומר, אין, כבר נמצא כבר בתוך, בתוך הבוץ. הגיע כבר ל... אומר, היה נכנס הקולנוע, לך אתה יוצא אחרי זה. מתחיל, העבירה גוררת העבירה, והיום קולנוע, מחר זה מקום אחר. המדם, המדם מתדרדר מרגע לרגע. הוא אומר, אתה בא עושה, את זה צעד קטן. מה, מסר קצת נפש, נכון? הוא כבר ימצא בפנים, חבר שלו עכשיו יריב איתו, יצעק עליו, אבל הוא בא ועשה איזה משהו בשביל הקדוש ברוך הוא, עשה איזה שינוי קל. היה רב מסלונים, הרבי מסלונים, הוא היה ראש ישיבה. היה להם בישיבה איזה בחור אחד, בחור הזה היה <coughs> <coughs> יתום, אבא שלו נפטר, והוא לא היה כאן בתפילות, היה כאן מאוחר. עכשיו, בסדר, נכון, זה בעיה, צריך קצת עדינות. אבל אי אפשר גם שלא יקום לתפילה. אז ישבו הצוות שם, החליטו, ישבו על ה... דנו לגבי הבחור הזה, אמרו, טוב, אין ברירה, הוא חייב לקבל איזו גערה מהראש ישיבה אי אפשר, אם לא... לא יעירו לו שום דבר, הוא ימשיך וידרדר הלאה והלאה. טוב, קראו לבחור, אמרו לו, תראה, אתה צריך להיכנס לראש ישיבה ניתן לך מנה ככה, ל... אין מה לעשות. אמר בסדר, אומר, הוא חיכה למחרת, נכנס לראש ישיבה, היה מלא בחורים שם, כולם מחכים, אחרי שנכנסו כולם, הוא נכנס לראש ישיבה. הוא אומר לו, תראה, באתי, אמרו לי לבוא אליך לקבל מנה, באתי לקבל מנה. אמר לו ראש ישיבה, אני מצטער מאוד, רבי מסלונים, אמר, אני מצטער מאוד, אני לא יכול עכשיו לתת לך שום מנה, לא יכול להוכיח אותך. אמרו, למה? הוא אמר, לפני שאני... לפני שאני מוכיח בן אדם, מוכיח בחור, אני קודם כל צריך למלא את הלב שלי אהבה לבחור. אי אפשר סתם לבוא להוכיח בחור. אני קודם כל צריך לשבת, יישוב הדעת, להתרכז, לאהוב אותך בלי סוף. ורק אחרי זה אני יכול להגיד לך משהו, להוכיח אותך. אמר לו, אבל עכשיו אני מותש, טרוד. היו כל כך הרבה היום בחורים פה, היה כל כך הרבה עומס. לא יכול, אין לי יישוב הדעת. לכן אני לא יכול להוכיח אותך. תבוא יום אחר. הוא אמר, הבחור הזה, הבחור הזה, אמר, יותר לא הייתי צריך, לא מוסר ממנו ולא שום דבר. למחרת, אמר, התחלתי לקום התפילה לבד. הוא אומר, ראיתי כמה הרב כל כך אוהב אותי. הוא אומר, לא הייתי צריך מילים. עצם זה שהייתי ככה צמוד לרב, ראיתי את זה שתי דקות, אמר, זה הספיק לי. הוא רוצה תפילין? תביא לו מהבית. היה הרב גודלבסקי סיפר, שאבא שלו, הוא, לפני שהוא היה בישיבת uh, טלס, לפני שהוא התחתן, זאת אומרת שם, עד החתונה אתה בישיבה. ממש סמוך סמוך חתונה, היה צריך לחתן באסלוודקה, היה בישיבה, ישב, למד, אז הוא חתן, צריך, צריך שילוו אותו. אז הוא ניגש לראש ישיבה, אמר לו רבנו, אני צריך ליווי, חתן צריך ליווי. למי אני אגיד? איזה בחור שילווה אותי? תראה, לצלבותקה לא צריך ליווי, אף אחד לא יבוא לצלבותקה, אבל לפחות עד תחנת רכבת. אז אמר לו לא ראש ישיבה, תראה, לך לבית מדרש, תראה, עשה סיבוב שם, תראה את אחד הבחורים שבטלים, תגיד לו שאני ביקשתי שיבוא איתך, ללווה אותך לתחנת רכבת. הוא הלך לישיבה, היה סדר א', מסתובב, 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 מחפש, זה בחור שהוא בטל, אף אחד לא רואה. שעתיים וחצי הוא מסתובב בישיבה. חפש לראות איזה בחור אחד שהוא לא לומד, יושב בתל. אף אחד. טוב, מה יעשה? יפסיק מישהו באמצע הלימוד? אז הוא הלך לראש ישיבה, אמר לו, רבנו, תראה, יש בעיה. הרכבת, כבר צריך לצאת לרכבת עוד כמה דקות. הלכתי לישיבה, שעתיים וחצי אני מסתובב, לא רואה אף בחור. אף בחור בתל. מה לעשות? אמר לו ראש ישיבה, אתה יכול לנסוע. אמר לו, לא צריך. שמישהו ילווה אותך. הוא אמר לו, מה שראית ילווה אותך כל החיים. ששעתיים וחצי אתה מסתובב ולחפש בחור שהוא בטל, ואתה לא רואה בחור בטל, המזי ילווה אותך לכל החיים. זה אתה לא תשכח אף פעם. עד מאה ועשרים אתה תזכור את זה. ישיבה, סדר שלם, מלא מאות בחורים, שעתיים וחצי למצוא בחור בטל, רגע אחת אתה לא מוצא. אמר, צריך ליווי יותר מזה, זה הליווי הכי גדול. היה יהודי, סיפר, הוא היה בירושלים לפני הרבה שנים, שהיה עוני גדול. הוא נכנס לבית מדרש. הוא רואה איזה יהודי אחד, בחור, נער, ככה יושב בצד, וככה הראש שלו למטה, מצוברח. אז אמר לו, ילד, נפס לו ככה בכתף, אמר לו, ילד, בחור, מה, מה קורה לך? למה אתה... אפשר לעזור לך? אמר לו, לא, אתה לא יכול לעזור לי. אמר לו, מה, תדבר, אולי אני כן לעזור, תספר. אז הוא אמר לו שהוא... <coughs> הוא, ההורים שלו נקלעו למצב כלכלי לא פשוט. והוא עוזר להם בפרנסה. אמר לו, אבל תגיד לי, אני לא יכול לצאת לעבוד בלי שיתפוס ככה איזה משהו של תורה לבוקר. אמר, איך אני אצא, בלי, בלי משהו רוחני? אז הוא אומר, הגעתי עם אבא שלי ככה איזה הסכם, אבא שלו היה לו חנות של ככה איזה דוכן של צדקית, והוא היה נותן לו כל, כל יום ארבע כפתורים, בערב הוא היה מוכר את הכפתורים האלה בשוק, היה ככה אורז אותם, מעוטף אותם, מוכר אותם בשוק, קונה קצת נפט, ועם הנפט הזה הוא היה קם ככה לפנות בוקר, מדליק את הלמפה, לומד עד הנץ, בנץ להתפלל בנץ, הולך לעבוד. הוא אומר, ככה לפחות כשאני נמצא בעבודה, יש לי סיפוק. אני לא כל היום רק מתעסק בגשמיות, קצת רוחניות לפחות. ככה אני מתען את עצמי, ככה כל בוקר. הוא אומר לו, נו, אז מה קרה עכשיו? אמר לו, היום, היום באתי לאבא, אין כפתורים, נגמרו הכפתורים. זאת אומרת שהיום בלילה אין לי מה למכור, ומחר בוקר אני לא יכול לקום בכלל, אין לי מה לקום. חושך, איך אני אלמד בחושך? אז מה אני אעשה? אז איך אני יכול? מחר אני אלך לעבוד רק גשמיות, בלי רוחניות, בלי כלום. הוא אמר, בגלל זה אני ככה מצוברח. הוא אמר, כל כך כאב לו על הבחור, אז אמר, תשמע, מה, עד כדי כך יש מחסור בכפתורים? אמר לו, לא, כן. אמר, יש לי הצעה בשבילך. אמר, לא יודע אם זה זה אולי קצת קשה לך יהיה להשיג, עקב המצב, אבל אמר, תשמע, אני צריך חמישה כפתורים. יש לי איזה מייל, חסר לי חמישה כפתורים. תשיג לי את החמישה כפתורים. קח את הזמן שלך, אמר לו, תלך תחפש לי כפתורים, תשיג לי חמישה, אני אתן לך שכר של שבוע. לא יום אחד נפט, שבוע שלם. הוא אמר לו, אתה באמת מתכוון? אמר לו, כן. אמר, הוא רץ, חזר אחרי חמש דקות עם חמישה כפתורים ביד. אמר לו, רגע. אמרת שאין כפתורים, קשה להשיג. איך חזרת? מה, גנבת את זה? אמר לו, חשוב, אני גנוב. מה, איך השגת? אמר לו, השגתי, מה זה משנה? הוא אומר, הוא מסתכל עליו, הוא רואה כל הכפתורים בחליפה שלו, הוא הוריד אותם. וואלה, אחורי התפרם את כל הכפתורים, ואמר לו, הנה, חמישה כפתורים, תן לי את הנפט. הוא אומר, כל כך התפעלתי מאותו בחור. הוא אומר, מיד הוצאתי את הכסף, זה סכום של שבוע, זה סכום היה פי כמה מהסכום האמיתי של זה. נתן לו את הכסף, ואת הכפתורים האלה הוא שם בויטרינה בבית. והנכדים שלו כל הזמן היו באים, סבא, הוא אומר, מה זה הכפתורים האלה? אמר להם, זה כפתורים שהם מסירות נפש. זה כפתורים של בחור... הוא מעוריד מהחליפה שלו, למה? כדי שיוכל ללמוד תורה. כדי שהוא לא יתחיל את היום שלו בלי תורה. אבל יום בלי תורה, מה זה שווה? אתה לא מתחיל איזה משהו רוחני על הבוקר, זה ההתחלה של היום. אתה מתחיל את היום ככה ברגל ימין, מתחיל עם תורה. לפחות אתה יודע עד מנחה, הספקת משהו, לא הספקת, לפחות התחלת משהו, התחלת הבוקר טוב. אחרי זה הכל ימשיך כך כמו שצריך. היה, הרב צוקר סיפר שהיו איזה שני ראשי כוללים, שהוא אומר, הוא מכיר אותם. הלכו לארה״ב לאסוף כסף לכולל. הם הגיעו לאסדה תרופה, ירדו בשדה תרופה, מגיעו לאסדה תרופה, האנגלית שלהם לא כל כך uh, מרמה טובה, קצת ככה חורקת. הם רצו לשכור רכב. הם התחילו לדבר שם עם הדייל שם, מדברים, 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 הוא אומר, לא כל כך ידעו מה הוא רוצה. הוא רוצה להחזיר את הדלק מלא, טנק מלא, הוא רוצה להגיד להם על כבישי האגרה, לא הבינו מה הוא רוצה בדיוק. התחילו להסתבך איתו עם האנגלית. אמר, יש שם איזה בחור חרדי, התחיל לדבר איתו באנגלית, התחיל להסביר להם מה הוא רוצה בדיוק. להחזיר את הרכב בלי תאונות, כמו שצריך, בלי שריטות, להשתתפות, כל הסיפורים. אז אמרו לו, מה, מה שם של כבודו? אמרו לו, קוראים לי גלינסקי. אמר, גלינסקי? אולי משפחה של הרב גלינסקי? אמרו לו אני הנכד שלו. אמר, הנכד שלו, מה אתה עושה? כאן אמרו, אני גר כאן, גר בארצות הברית. מה אתם עושים? אמרנו, באנו מארץ ישראל, עושים כסף. לכולל. אמר להם, אתם עושים כסף לכולל, בואו תשמעו סיפור מסבא שלי. זאת אומרת שהסבא שלו, הרב גלינסקי, רבי יעקב גלינסקי, כשהוא בא, הם בנו, התחילו פתחו את הפתחות הישיבה בחדרה, אז הוא הגיע עוד ועוד רב לאסוף כסף. לפני שהם אספו כסף, אז הם באו לחזון איש. באו לחזון איש, חזון איש בירך אותם. אומר, היה שם הדרייבר שמחכה להם, עם כל הכתובות, נכנסים לעשירים. אומר, זה נותן, ההוא נותן. נכנסו לעשיר אחד, מתחילים לדבר איתו, אמרו, תשמעו, יש לנו ישיבה, ישיבה רצינית מאוד, המצב הכלכלי בישיבה לא פשוט, צריכים עזרה. ככה, דיברו איתו ככה איזה רבע שעה והוא מקשיב, אחרי שהוא סיים, הם סיימו לדבר, אמר להם, תשמעו, חבר'ה, אני מאוד מצטער, אבל אני לא תורם לתורה. אני תורם לבתי אבות, אני תורם, אני תורם לבתי חולים. כל מיני מקומות, אצטדיון, תורם. אבל תורה אני לא תורם, זה עיקרון אצלי, אני לא תורם לתורה. אז אני מאוד מצטער, סליחה. טוב. אמר לו הרב גלינזקין, אני מברך אותך בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא עליך, פי כמה ממה שנתת. טוב. הלכו משם, המשיכו את הסיבוב, נגמר, אחרי חצי שנה הוא הזדמן ארה״ב עוד פעם. הדרייבר מחכה לו, אומר לו, לאן? הוא אומר לו, תתחיל מהעשיר ההוא פלוני. אמר לו, הרב, למה? הרי פעם שעבר נכנסת אליו, לא רצת לך שקל. אמר, בסדר, אף על פי כן תתחיל ממנו. אמר, הוא מגיע לשם, דופק בדלת, נכנס, הוא מסתכל, אמר, בואי, איזה מוכר לי זה. היה אצלי, לא היה אצלי. טוב, למה יגידו, היית? התחיל לספר לו על הישיבה ישיבה בחדרה והכל, הוא יושב, מקשיב, מקשיב, מקשיב. אמר לו, אני מצטער מאוד, אבל אני לא נותן לתורה. נותן דברים אחרים, בתי חולים וכולי מה אתה לא רוצה, תודה רבה. הלך. אחרי שנה, הוא היה בכל שנה לארצות הברית, לאסוף עוד פעם אומר תלך ישר אליו. אמר לו, הרב, למה? היית פעמיים, שקל הוא לא נתן לך. אמר לו, אף על פי כן תלך אליו. אומר, הוא, וואלך אליו. אמר לו, רגע, אתה לא היית אצלי? אמר לו, כי אני מישיבה בחדרה. ואז הוא התחיל לדבר עוד פעם אותו אומר, דבר. אומר, ארבעה פעמים, חמישה, עשרה פעמים הוא בא אליו, אותו דבר. כל שנה הוא נכנס קודם כל אליו. פעם עשירית, העשיר כבר התעצבן. אמר לו, תקשיב, <דבר>. למה באת? אתה בישיבה בחדרה, אתה רוצה כסף, אתה יודע, אני יש עיקרון לא נותן כסף. למה באת לפה? תסביר לי. למה אתה בא לפה? עשר פעמים באת. לא קיבלת שקל, למה אתה בא עוד פעם? אמר לו שזה עניין. אמר לו איזה עניין, מה העניין? אמר לו, האמת זה קצת קשור אליך, אבל לא משנה. אמר לו, אז תגיד לי, מה העניין? אני רוצה לדעת. אמר לו, תראה. אמרנו, כשפתח את הישיבה, אז באנו לחזון איש. סיפרנו שאנחנו רוצים לבוא ולאסוף כסף. להתרום, להתרים אנשים, אז אמרנו לו חזוני, שתדעו לכם, אתה בא לעשירים. אמר, יש ארבעה סוגים של עשירים. אומר, יש אחוז אחד מהם שהם לא נותנים כלום. שקל לא תראה ממנו. העיקרון אצלו, הוא לא נותן כסף בצדקה. זה אחוז אחד. אמר, יש שלושים אחוז, הם נותנים. אבל הם נותנים מעט. יש חמישים אחוז, הם נותנים. ככה כמו שאתה מצפה מהם. אמר, 19% אחוז זה העשירים שאתה לא תאמין כמה הם ייתנו לך. אתה נראה לך, הייתה לך עכשיו איזה אלף שקל, פתאום הוציא צ'ק, נותן לך עשרים אלף. הרבה ממה שחשבת יותר. אמר, לא הבנתי, מה זה קשור אליי? בוא אני אסביר לך איך זה קשור אליך. אמר, אתה יודע שאתה בא לעשיר לבקש כסף, והוא לא רוצה לתת לך כסף, זה לא נעים. להוציא אותך בלי כלום, זה לא נעים. אז הוא אמר לו, אז אני, מה אני עושה? אני, כשאני מגיע לארה״ב, אני מכין רשימה של ככה, כל, כל השיר זה אחוז אחד. עכשיו, מה אני עושה? אני מתחיל ממך קודם כל, אתה, אתה הראשון. אני יודע, אני בא אליך, אתה לא נותן כלום, כבר עם האחוז אחד גמרתי. נשאר לי תשעה ותשעה אחוז, נותנים, כבר זה לא משנה כמה ייתנו. אבל לפחות אתה לא מתבזה. לא משנה, ייתן 10 דולר, 100 דולר או 1000 דולר. לפחות הוא לא, מחדשמה, לא הוא אומר לך, לא נותן כלום לתורה. אז אמר לו, אני בא אליך קודם כל, אני יודע, אתה לא נותן שום דבר, אני ממשיך הלאה. אמר לו, רגע, רגע, מה, אני גוי שבת שלך, אתה לא מתבייש? אתה בא אל איך אתה עושה דבר? תחיל לצעוק עליו. מה, אני גול של שבת? אתה לוקח אותי בתור הזה, אבל למה אתה מתעצבן? אתה לא נותן לתורה, לא? אמר לעוזר שלו, תביא, תביא למר את הצ'קים. הוא אומר, הוא כתב לו צ'ק כנגד כל העשר פעמים שהוא לא היה. כל הזה, כן, הוא עשה את האחוזים, שיפר את האחוזים שלו. הוא אמר, למה? אומר, יהודי, תדע לך, כל יהודי, יש לו את הנקודה שלו, רק צריך להעיר אותה. אז הוא אומר, תדעו לכם, אתם נמצאים אצל העשירים, מסתובבים אצל העשירים. אתם יכולים להגיע לעשיר, רק תדעו שיש כאלה שנותנים, יש כאלה שלא נותנים. לפעמים של לא אדם מגיע, יכול להישבר. הוא אומר, תשמע, באתי לפה, מה עזבתי? ארוך 5 דולר. לפעמים אתה מגיע, אפילו אתה לא מכנס לנסיעות בכלל. הוא אל תישבר. יש כמה סוגים של עשירים. אז הוא אמר לו, אמר הרב פינקוס, הוא אומר, בכלל, הוא אומר, בלעם, הוא אומר, זה משהו קצת מוזר. הוא אומר, בא בלעם, פתאום הוא נותן העצות בחינם בלעם. בהתחלה הוא אומר, הם לא כסף בתור כסף זהב. רוצה מלא כסף, בטוב בא, מכשיל אותם ב, עם המדיני, המדיניות האלה בחינם, בלי, בלי כסף. למה? מה המטרה שלו הייתה? המטרה שלו הייתה שיהיו כולם כמו כל אומות העולם, לערבב את עם ישראל. אומר רב פינקוס, הוא אומר שבכל החטאים שעם ישראל עסוך את העגל, מרגלים, הקדוש ברוך הוא רצה לכלות את עם ישראל, אבל בסוף לא כילה אותם. אבל כל מי שחטא בחטא של השיטים, הוא מת. למה? אומר הקדוש ברוך הוא לא ויתר על האריות. הוא אומר למה? הוא אומר זה כמו שיש יש בני זוג שרבים, יש בעיות של שלום בית. הוא אומר שזה בתוך הבית, אתה יכול להשכין שלום בלי בעיה. ברגע שיוצאת המריבה החוצה, מתחיל להסתבך, מתחיל להסתבך העניינים. הוא אומר אותו הדבר, כל מה שעם ישראל חטאו, וזה בתוך הבית, חטא העגל כלפי הקדוש ברוך הוא, מרגלים, אבל ברגע שחטאו, כבר... החוצה עם אומות העולם, אז כבר פה כבר, כבר פה כבר הם נענשו. וכל מי שחטא כבר נענש. פעם הרב יפונוביץ', הוא נסע לאסוף כסף הברית. אז הוא הגיע לאיזה עשיר אחד, היה עשיר גדול, היה מבוגר כבר מעל גיל מאה. ואז הוא שאה, שאל אותו, תגיד לי רבנו, איך כבודו זכה לאריכות ימים כזאת? וצלול, בריא ברוך השם, צל, צלול. איך זכה כבודו לככה אריכות ימים ועושר גדול? אז הוא אמר לו, אני אספר לך. הוא אמר לו, כשהייתי צעיר, גרתי בהונגריה. הוא אומר, הייתי גר בהונגריה, נצאתי לעבוד, רציתי לפתוח עסק, אבל לא היה לי אפשרות, פתחתי עסק עם שותף. הוא אומר, עבדנו, העסק התחיל לעבוד, עבד יפה, ואז, אומר, יום אחד אני בודק את הקופה, אני רואה שבקופה חסר כסף. אמרתי אולי טעות, אולי מקרה. למחרת אני מודיע עוד פעם את הקופה, עוד פעם אני רואה חסר כסף. זאת פעם שנייה, וחסר הרבה כסף. מיום השלישי אותו דבר. הוא אמר, תפס את השותף שלו, אמר לו, רבנו, מה קורה? חסר כסף. מה, אני לא לקחתי, אני לא זה? הוא אמר שהוא מכחיש. אז הוא תבע אותו לדין תורה. אצל רבי יצחק שמלקיס, רבי יצחק. תבע אותו לדין תורה. הוא שאל אותו שאלות, והכול, הוא ראה שבאמת יש סיכוי טוב שהוא גנב. אמר לו, אתה צריך להישבע שלא מעלת. אז הוא אומר, הוא מספר לו, אומר לרב פונוביץ, הוא אומר, אני רואה אותו, שהוא הולך, מתכוון להישבע. ואני יודע במאה אחוז שהוא גנב. אין משהו אחר, זה אני והוא, אין שם עוד אנשים. אז הוא אמר לרב, אמר לרב, רבנו, אני מוותר על הכסף שלי. הוא מוותר על התביעה? למה אתה מוותר על התביעה? אמר לו, כי אני רואה שהשותף... עומד יישבע לשקר, והגמרא אומרת שם שהקדוש ברוך הוא אמר לא יהיה לך אלוהים אחרים לא יישבע לשקר, העולם הזדעזע 400 פרסל, ואני לא רוצה עכשיו שהוא יישבע לשקר, בגללי. אני יודע, שבועיים ודאי לשקר, לא רוצה שהוא שבע. אמר, אבל זה הרבה כסף. אמר, אני מוכן להפסיד את כל הכסף בתנאי, בלבד שלא יישבע לשקר. לא אזכיר שם השם לחינם. אז רבי יצחק אומר, כל כך התפעל ממנו, אמר לו בזכות שאתה גרמת שלא יהיה שם השם ככה לשקר, שבועה לשווא, אני מברך אותך שתזכה <אח> לאריכות ימים, ותזכה לאושר, ותהיה בריא וצלול עד מאה <אח> ועשרים. הוא אמר וככה היה, הוא אומר אחרי זה <אח> התחילה המלחמה, הוא היה, תפסו אותו במחנות שם, אמר כמה פעמים, הוא היה, אומר, כפסע בינו לבין המוות, הוא אומר, והוא ניצל. אחרי זה, אומר, אחרי המלחמה הוא הלך לארצות, על ארצות הברית, פתח העסק, הקים משפחה, אומר, איפה שהוא נגע, ברוך השם הצליח. הוא אמר, אתה רואה, עד עכשיו, ברוך השם אני בריא ושלם, עשיר, צלול, מעל מאה שנה כבר. אמרנו, לא היה שווה? לא היה שווה הוויתור הזה על הכסף, להרוויח את כל זה? אדם שעושה, מוסר ככה, מוסר נפש, לכבוד הקדוש ברוך הוא, אומר, כמה הוא מרוויח. אדם מעשה אחד שאדם עושה לפעמים יכול לקנות עולמו, לפעמים הפוך גם. היה רבי עמיר מפרימי שאני מספר שהוא היה קשור לחוזה מלובלין כשהוא היה צעיר. ואז הוא נוסע כל פעם ללובלין, פעם אחת הוא נסע ללובלין, אז הוא הסתכל, ראה את הטלית של הרבי החוזה מלובלין, הייתה כבר ישנה. כבר צהובה, ישנה. אז הוא אמר, אני בעזרת השם, אני אחסוך כסף ואקנה לרבי טלית חדשה. טוב, הוא אומר, התחיל לחסוך. ככה פרוטה לפרוטה, ובפרימישטן לא הייתה חנות, זה לא כמו היום. היום יש לך כל העיר כמה חנויות, רק תבחר מה אתה רוצה. איזה טלית, איזה גודל. הוא אומר, אז לא היה, כך, לא היה כמו שהיום. אומר, בלובלין הייתה חנות אחת. אומר, הוא חסך כסף, הייתה נסיעה ללובלין, אחרי כמה חודשים הוא נכנס לחנות, קנה טלית לחוזה מלובלין, הוא נכנס לחוזה מלובלין, אמר לו רבנו, הנה, זה... מתנה לרב ממני. הוא מסתכל על הטלית, כי הטלית כל כך יפה, אמר זה, שיהיה ככה התפילות של הרב, שהכל יהיה ככה מהדרין מן המהדרין. מה, חוזר כלום, שמח מאוד, שם את הטלית בארון, סגר את הארון, אחרי זה פתח את הארון עוד הפעם, הוציא את הטלית הישנה, ככה עם כל הדמעות שלו, צהובה, כל הדמעות, עם כל הזיעה מהתפילות והכל, אמר לו, קח, זה מתנה בשבילך. אמר לו, הרב, אני לא עשיתי את זה בשביל מתנה, לא רוצה מתנה. אמר לו, זה בשבילך מתנה, תיקח. אמר איזה שמחה הייתה לו, הטלית של החוזה מלובנין, מה זה שווה הון או העתק. אמר הוא כל כך שמח, אמר עכשיו עם זה אני אוכל להתפלל יותר טוב. עם כל הקדושה של הרב. שם את הטלי בצד, הוא לא התכוון לספר שום דבר, שאף אחד לא ידע, אבל החסידים שם, שהמש... המשבקים, ראו את זה, הם התחילו, ביניהם ככה מדברים, הוא אומר תוך חמש דקות כבר כולם שמעו. הטלית של החוזה מלובנין, נתן אותה לרמר מפרי משלן. הוא היה שם אחד החסידים שלו, שלא היה לו הרבה יראת שמיים, הוא אמר, מה? מה זה, אני גר פה בלובלין, אני תומך גם ברב, בישיבה והכול, ואני לא קיבלתי והוא יקבל? הוא התחיל לקנות. הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מהעולם. אז הוא אומר, טוב, איך אני משיג את הטלית הזאת? הוא התחיל לחשוב, כל מיני... הוא לא היה רגוע. אז הוא ניגש לרבנו מפרימישלם, אמר לו, רבנו, אתה יודע, אני, כסף לא חסר לי. יש לי כסף ברוך השם הרבה. כמה אתה רוצה למכור את הטלית? אמר לו, גם תיתן לי את כל הווילה שלך. ועם כל הכסף שיש לך, אני לא מוכר לך. אמר לו, אם הרב נתן לי אותה, הטלית הזאת משורת נשמתי. זה, יש לי מה לעשות איתה, מה לתקן איתה. אמרתי, תשמע, אני אתן לך כמה שאתה רוצה. אמר לו, חבל. אני לא מוכר, זה דבר רוחני, לא מוכרים בכסף. זה לא קשור בכלל לכסף, זה לא עכשיו איזה משהו. זה היה של הרב, זה לא טלית שסתם קנית. טוב, הוא החסיד הזה, לא היה רגוע. הוא כל הזמן לחשוב, איך אני לוקח את הטלית מהר משלן. הוא אומר, אחרי כמה ימים הוא רואה שהוא מתחיל להרוס את החפצים שלו, אז הוא הבין שכבר זהו, הוא נוסע מכאן. הוא אמר, לא יאומן, חסיד, הוא אמר, מה הוא עשה? התחיל יום שהוא ראה שהוא ככה הורס את החפצים, התחיל ללכת, התחיל לעקוב אחריו. הוא לעקוב אחריו, התחיל להיכנס איזה, יצא מהעיר, נכנס לאיזה יער. הוא יודע ששם אין אנשים, אין, אין כל כך תנועה הוא קפץ עליו מאחורה, קשר לו את העיניים קשר לו את הידיים והרגליים הוא צועק לו, עזוב אותי, מה אתה רוצה ממני? אני, אני מרוד אין לי בגדים בלויים, אין לי כלום אין לי כסף ותיק בכלל, מה אתה רוצה? אמר, אני לא רוצה כסף, הוא רוצה את הטלית ואל תדאג, אני לא גונב אני משלם לך, תבינו את כלי נעל הטלית אמר, אני לא רוצה תשאיר לי את הטלית אמר לו, לא, לא הטלית הזאת היא שלי אמר, תגיד לי, איזה טלית זאת שהיא גזולה? איזה תפילות תהיה עם טלית כזאת? אתה לוקח טלית שהיא גזולה ורוצה להתפלל איתה? איזה מין תפילות תהיה איתה? אמר, הוא לקח, פתח את התיק שלו, הוציא את הטלית, שם לו שם כסף להרגיע את המצפון שלו, הוא לא גזל, הוא שילם עליה. השאיר אותו שם והלך. אמר, הוא צועק מסכן, שעזרו לו, אין אף אחד, אף אחד לא עובר שם. אמר, הוא התחיל ככה להשתחרר לאט-לאט מהחבלים שהוא קשר אותו. עכשיו הוא לא יודע מה לעשות, לחזור לעיר, לחוזר לובלין, ספר לו. או למה לצייר אותו עכשיו? אז הוא החליט שהוא ממשיך. הוא ממשיך, הלך לרב שלו. הלך לרב שלו, רב מרדכי מקרמניץ. סיפר לו את כל הסיפור. הוא ראה כשהוא נכנס, ראה אותו שהפנים שלו ככה נפולות, אמר לו, מה קרה? מה יש לך? סיפר לו את כל הסיפור, מעד שקיבל את הטלית מהרבי החוזה מלובלין, ושדדו לו אותה, וקשרו אותו, מה היה לו צער גדול מזה. ואז הוא... הרב רמוד רמי מקרמיז לקח, הוציא את הטלית שלו הישנה, אמר לו, הנה, קח, זכות הטלית תיקח מהטלה ממני, ועד מאה ועשרים, וגם תיקבר איתה. הוא אמר, אבל על זה הטלית הוא לא יכל לבחול. הטלית שהוא לקח לו את הטלית, גזל לו את הטלית, אמר, הוא לא יכל למחול אומר, עברו שנים, הוא כבר נהיה אדמו"ר, מי לא מכיר רב מאיר מפריבישלן, מי לא מכיר רב מאיר מפריבישלן. אומר, יום אחד החסיד הזה, זה שגנב את הטלית, נפטר. אומר, הנשמה שלו הגיעה למעלה והתחילה לשוטט בעולם. לא נתנו להיכנס לאף מקום. אומר, גזל, מה הוא עשה? קשר את הרב, זרק אותו ביער, גזל לו את הטלית שלו. ואחרי כמה זמן, הנשמה שלו נכנסה בדיבוק באיזה נשמה של נערה בבלז. אז באו לרבי מבלז, השר שלו מבלז. אמרו לו, רבנו, יש פה דיבוק, יש איזו נשמה, טועה שנכנסה, ואז הוא ניסה להוציא אותה. זאת אומרת, באותו רגע, רמיון פרימישלן תפס את החסידים שלו, התחיל לספר להם את כל הסיפור. סיפור שהיה עם הטלית, שהחסיד הזה, מה שהוא עשה לו, ואמר לו, אני לא מוחה לו, לחסיד הזה. זאת החסיד הוא לא חסיד, אבל לא מוחה לו. כלומר, על הצער שהוא עשה, שהוא גזל לו את הטלית שלו. רבי מבז אמר, אני מצטער מאוד, אי אפשר לעשות תיקון לנשמה הזאת עד שהרבי, הרב הרבי מפרי משלן, ימחל. עד אותו זמן הוא לא יכל, לא יכל, לא יכל, לא יכל למחול. אבל עד הפטירה שלו הוא לא מחל. רק אחרי הפטירה שלו תיקן את העניינים. אבל אמר, תראה מה זה, המעשה שאדם עושה, אומר, מצד אחד, מעשה אחד שאתה עושה, אתה יכול להרוויח עולמות. מצד שני, מעשה אחד, אתה יכול להפסיד את הכל. הוא אמר, בסדר, אז תעלית של הרב, אז לא זכית אתה, משמיים לא זכית. בסדר, תמשיך הלאה. לא, לא מוכן בשום אופן. זה הקנאה של האדם, מוציאה אותו מהעולם. יש פרשת בלעם, מביא החת"ם סופר, אומר שהגמרא, אומרת שפרשת בלעם, צריך לקרוא אותה בקריאת שמע. רק למה לא קוראים אותה בקריאת שמע? כדי שלא תורח ציבור. כל יום לקרוא פרשת בלעם בכל שחרית בבוקר. רק תורח ציבור לא קוראים אותה. אז הוא אומר, מה מיוחד בפרשת בלעם? הוא אומר, בפרשת בלעם, זה אמונה. מה אמונה? הוא אומר, תראה, כל מה שקורה בעצם, קח את כל הדברים שקרו, דוגמה סתם, אדם הראשון, חטא אדם הראשון, כל דבר יש לך מישהו שמספר לבנים שלו, דבר שמוסר מדור לדור. נוח, יש את הבנים שלו, זה עובר הלאה מאחד השני. מתן תורה, היו עם ישראל מתן תורה. הוא אומר, אבל תסתכל, בלג ובלעם, ולכאורה זה שני גויים, שני גויים שנמצאים באיזה מקום, והיה איזה סיפור ביניהם. ואתה צריך אמונה שככה זה היה. אין מישהו שמספר לך את זה, התורה מספרת לך את זה. הוא אומר, מה זה שכתוב, העלו את השם כל גויים, שבחו כל העמים כי דבר עלינו חסדו. זאת אומרת, התורה מספרת לך מה רצו הגויים האלה לעשות, איך הם רצו להשמיד את עם ישראל. היה רבי שמואל מזיכלין, לפני 200 שנה, רבי שמואל מזיכלין היה, בזמנם הרוסים תפסו את ה... כבשו את פולין. והוא היה בעד הפולנים. זאת אומרת, הוא סבר שפולין יותר, יהיה אפשר יותר ללמוד תורה מאשר עם, הר, עם הרוסים. הוא אומר, היה לו חסיד אחד, רבי יהודה לייב, הוא היה עשיר גדול, הוא היה בעסקים שלו, היה מעורה עם כל מיני, כל מיני אנשים גויים, יהודים, ויום אחד הוא היה מגיע לעיר לה, שלהם, הוא היה בזערה אחרת גר, מגיע שם ראש העיר, אומר לו בוא, חיפשתי אותך. מה אתה רוצה? אמרתי, תשמע, שלחו אותי מהממשלה של רוסיה, אתה מכיר, רבי שמואל זיכלין? הוא מה זה מכיר? מה אתה מכיר? זה הרב שלו. אמר לו, מה, מה, מה קשור אליך? אז אמר לו שיש ככה מתלחשים שהוא לטובת הפולנים נגד הרוסים. והם שלחו לבדוק את זה, כי הם יודעים שהפולנים רוצים לעשות מרד, להפיל את הממשל. והם יודעים שלפי מה שאמרו להם שהרבי הוא תומך בפולנים ולא ברוסים. אמר לו, מה אתה נדבר שטויות? אמר לו. עכשיו זה הרב שלו. הוא אומר, אתה נדבר שטויות. אמר לו, הרב בכלל לא מעניין אותו בכלל לא פוליטיקה ולא שום דבר. הוא כל היום יושב לומד, יש לו טיש, תעניות, טובל במקווה. אתה חושב שאכפת לו עכשיו רוסיה או פולין? זה לא מעניין אותו בכלל. הוא אמר, עכשיו אתה בטוח מה שאתה אומר? אמר לו, כן, אני מכיר אותו. יודע, לא אישית, אבל מכיר אותו. הוא לא קשור בכלל לדברים האלה. אמר, תשמע, שלא יהיה לך... הנה עמויות אחר כך, תשלח מברק עכשיו לרוסיה, לממשל שם, תגיד מה שאתה בדקת, וכל דברים, ש... הדברים זה שקר. הרב בכלל לא קשור לדברים האלה, לא קשור לכל השטויות האלה. הוא מעניין אותו רק תורה, הוא מעניין אותו החסידים שלו, זה מה שמעניין אותו. אמר לו, בסדר. הוא שלח מברק לרוסיה, אמר להם כל הדברים, זה סתם עלילה, הרב לא קשור בכלל לדברים האלה. הוא אמר, הוא כל כך שמח, אמר, הצלתי את הרבי שלי. אני עכשיו... בזכותי, אם לא היה לך עכשיו עשרים שנה לסיביר. הוא אומר, מחרת אני ניסע לזיחלי, אני אספר לרב איך הצלתי אותו. אז בואו הגיע, היה ראש חודש, הגיע לבית כנסת של הרב, מלא חסידים, של ראש חודש, אז הוא ככה תוך כדי התחילו לשיר, אז הוא עצר אותם באמצע, אמר להם, תגידו, אנחנו אומרים בהלל, העלו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. אז הוא שאה אותם, תגידו. החוזה בלובלין שאל, הוא אמר תגיד לי, למה הגוי צריך לשבח? אם הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים, הגוי צריך לשבח? מה הגוי צריך לשבח? עושים לו לא נס, שבח, מה קשור, מה קשור אליו? אם עושים נס ליהודי, לא אז אמר להם החוזה בלובלין, היה אצלנו בעיירה בלובלין, היה איזה יהודי אחד, אדם ירא שמיים, היה כל בוקר קם, חמש בבוקר הולך למעיין, טובל מים קרים במעיין, הולך לבית כנסת, לומד עד הנץ. מתפלל בנץ החמה, יושב לומד אחרי זה כמה שעות. כלומר, היה לו שכן אחד, גוי, היה שר שמה, היה שונא אותו, הוא היה שונא יהודים בכלל, והוא היה מרגיז אותו. הוא אומר, למה הוא כל הזמן היה שמח? הוא רואה אותו מחייך, מה אתה מחייך, תגיד לי? כל הזמן הוא רואה אותו שמח. והוא מתעצבן. הוא אומר, מה, מה אתה שמח? לא הבנתי, אתה אפילו לא עובד, לא כלום. בקו הפרוטות מרוויח, יש לו קצת לחם, קצת זה. והוא כל הזמן שמח, כל הזמן מחייך. וואי, הוא מתעצבן. אמר, אני יום אחד אלמד אותו לקח. הוא הלך שכר שני פ הוא ראה שכל בוקר הוא קם חמש כמו שעון, הולך למעיין טובל. עכשיו, מעיין, אין שם תאורה ולא שום דבר. גם היום אין תאורה שם. ואמר, מה הבעיה? שכר שני פועלים, חפרו שם בור, אמר, נחפור לו פה את הקבר שלו. הוא ייפול, נראה מי יחייך אחרי זה. בור עמוק. אמרו לו, תגיד, מה אתה חופר פה? ליד המעיין אתה חופר בור? אמרו לו, זה לא בור, זה קבר למישהו. מה התחיל לחפור? חפרו שם בור עמוק. הוא מחכה בבוקר למחרת, הוא מחכה, אמר יאללה, נשמע את הצעקות מהבית שלו. מתי הלוויה יוצאת? הוא אומר שקט, הכל שקט, הוא רואה אותו חוזר בשעה תשע היא במגבת. אמר, רגע, למה הוא חוזר כזה מאוחר? אז הוא יצא, אמר, מה? למה חזרת מאוחר היום? אמר, מה מה זה, אני... אתם שואלים לי משכורת? מה זה, למה אני חזרתי מאוחר? מה אכפת לך איפה אני הולך בכלל? אמר, לו, חזרתי מאוחר, מה זה משנה? אמר, לא, לא, אתה חייב להגיד לי. אמר, לא חזרתי מאוחר, מה, אמר לו, רגע לא ראית את הבור? אמר לו, כן, ראיתי, מה זה, יש לה עירייה, חפרו שם, עושים ביוב כנראה, עושים שם איזה משהו. אמר לו, איזה ביוב? אמר לו, למה הלכת מאוחר? אמר לו, תראה, אני כל יום טובל שעה חמש. היום, אתמול בלילה הגיע איזה חבר שלי, למדנו ביחד, אמר, לא שמנו לב, המשכנו, אני מסתכל בשעון שש וחצי. מסתכל החוצה, כבר אור זרח כבר. אמרו, טוב, נץ הפסדנו. אמרו, התפלל בשבע. אמר, הלכתי למעיין, היה כבר אור יום כבר. אומר, אני רואה שם איזה בור כזה עמוק, כנראה תשתיות שם עושים שם, עבודות תשתית של העירייה. אמר לו, איזה תשתית. אמר לו, תודה לקדוש ברוך הוא שהציל אותך. אמר לו, רציתי להרוג אותך כבר, אבל השם הציל אותך. אמר אני, אתה מעצבן אותי, האמת, הרבה זמן כבר. אמרתי, זה עושה לך סוף. אמרתי, אתה יודע השם, השם שלכם מציל אתכם. אמר לו, החוזה מלובלין, זה מה שאומרים, את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו. הוא אומר, עלינו חזור, הם יודעים, רק הם יודעים מה הם עושים, כל הבלגן שהם עושים, כל הניסיונות. אז החסיד עכשיו שומע את רבי שמואל מזיכלין, מספר את זה, הוא מבין, טוב מאוד למה הוא בא, הוא חושב, בא לספר לו עכשיו שהוא הציל אותו. הוא תפס הרגליים שלו, אמר, בא, נשק לרב את היד, הוא אומר רב, אני מי שרב כבר מבין מה מדובר, אני עשיתי השתדלות רק, לא הצלתי את הרב, רק עשינו השתדלות. אמר לו, בסדר, השתדלות זה טוב. היה בחור, יש בארצות הברית, בית כנסת שנקראת שומרי שבת. זה שטיבלך, מרשתיבלך הזה, מתפעלים שם, יש כמה חדרונים, מתפעלים שם בלי הפסקה, כמו איצ'קובילד, כל זה, בלי הפסקה. אז אומר, הרבה אנשים, אומר, לא יודעים איך זה בכלל, איך, איך הגיע השטיבלך הזה. אבל מה שמעניין שם, זה מקום, יש שם מעבר, אנשים, הרבה אנשים מגיעים לשם, עכשיו זה בבורו פארק, הרבה אנשים מגיעים לשם, מכל מיני מדינות, יש לך איזה קפה שאתה רוצה, איזה תה שאתה רוצה. כל הסוגים שאתה רוצה, יש. אתה רוצה תה בננה, יש לך. קפה שחור, נס קפה, חלב, תה בכל מיני טעמים, תה סיני, תה יפני, מה שאתה רוצה יש. זאת אומרת, איך, איך זה הוקם בכלל? מה, איזה בחור אחד יצא לשידוך. הוא היה נפגש עם הבחורה, התחילו לקראת הפגישה, פתאום מסתכל, וואי וואי, עוד מעט שקיעה כבר, לא התפעלתי ממך. אז מה הוא עשה? הוא נעמד בצד, אמר לה, סליחה רגע, אני לא התפעלתי ממך. נעמד בצד, שלוש דקות חזר, התפלל ביחיד, שלוש דקות חזר, התפללתי וזה, טוב, המשיך את הפגישה. היא אמרה, מה זה? ככה מתפללים ביחיד, שלוש דקות תפילה, ככה מתפללים תפילה? אמר, אני לא רוצה להקים בית עם אחד כזה. מצערת מאוד, אבל לא, היא לא אמרה לו כלום. להתקדש, להתקשר אליי למחרת, אמרה, נו, איך הייתה הפגישה? אמרה לו, לא, לא בשבילי, הבחור לא בשבילי. למה? אמר, מה זה משנה, לא בשבילי. אמר, מה זה? ל� אני השדכן. אמר לו, תראה, באמצע הפגישה הוא נכנס, הלך להתפלל מנחה, נעמד להתפלל מנחה, ביחיד, שלוש דקות, אני לא רוצה להקים בית עם אחד כזה. איפה יראת שמיים, איפה התפילה, תפילה בכוונה, מה זה, ככה מתפללים. טוב, הוא מתקשר לשדכן, אמר לו, נו, מה, מה אמרה הבחורה? אמר לו, היא לא רוצה. אבל למה היא לא רוצה? אמר, מה זה משנה? היא לא, לא רוצה. אמר, מה זה לא משנה? זה אני, אולי אני דברים שאני יכול לתקן, אולי לשפר, לשידוך הבא. אמר טוב, אני אגיד לך. אמר לו, אמרה שאתה התפללת, נעמדת התפללת ביחיד, שלוש דקות, היא אמרה, היא לא רוצה בית כזה, בית כזה, להקים עם אחד כזה שככה הוא מזלזל בתפילה, זה לא, לא מתאים לה. הוא אמר, הוא היה אמיתי. אמר, יהודי אמיתי, אמר, היא צודקת. ככה לא מתפללים. מה, אתה עומד עכשיו, עומד ביחיד, שלוש דקות התפללת, ככה מתפללים? לא, התפלל עם הקדוש ברוך הוא. קרום זווד לבני אדם, דברים שעומדים ברומו של העולם, בני אדם זלזלים בהם. מה, ככה מתפללים? אתה עומד לפני המלך, ככה מתפללים. מה הוא עשה? הוא אמר, אני אעשה תשובות המשקל. הוא הלך אסף כסף, אסף תרומות, אמר, אני אבנה מקום של תפילה, לתקן שאני לא התפללתי, לא התפללתי כמו שצריך. הוא היה אדם יוזמתי, אסף כסף, בנה שם שטיבלח. עד היום, בית, בית כנסת, שומרי שבת זה נקרא. בנה שטיבלח, חדרים. אמר לא רק זה, באים מפה מכל מיני מקומות, שיהיה שתייה לכל אחד מה שהוא רוצה, ירגיש בנוח. אומר ככה הוא עשה, אומר האיש, הבחורה הזאת, היא לא האריכה ימים, אחרי אומר, כמה שנים נפטרה צעירה. כשהיא נפטרה, אז הוא ביקש שההלוויה תעבור דרך השטיבלח. הוא אומר, החברה הקדושה בתחילה לא כל כך רצו, הוא אמר אני מבקש מאוד, יש עניין, הוא היה גבאי שם גם, ואז הוא, היא עברה דרך הבית כנסת שם. אמר להם, אני רוצה להגיד כמה מילים. אז הוא אמר להם, תדעו לכם, שכל השטיבלך הזה זה בזכותה. לא בזכותה? מה קשור? לא אשתך, לא... אז אמר להם, כל השטיבלך הזה, זה בזכות שהיא לא רוצה להתחתן איתי, בגלל שהתפללתי בזלזול, אז אני לקחתי לעצמי, ככה, את עצמי בידיים, ומרקמתי את המקום הזה. אז הוא אומר, היא לא יודעת אמנם, לא ידעה, אבל הכל זה בזכותה. אז הוא אומר, תדעו לכם שכל מה שיש פה, כל מה שקורה פה, זה הכל, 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 הכל בזכותה. אפילו שהיא אומנם לא יודעת, אבל זה הזכויות שלה, כל הזכויות האלה שלה, כל התפילות, כל הברכות, כל מה שאנשים עושים פה, זה הכל בזכותה. זאת אומרת, תראה, מהמעשה אחד שאדם עושה, אתה יכול או לקחת לבן אדם טלית, להפסיד את העולם הבא שלך, או, אומר הפוך, מעשה אחד אתה תופס על בידיים, ובמעשה הזה אתה יכול להרוויח עולם שלם. הוא אומר, זכויות של מצוות ותפילות והכול. כמה וכמה וכמה שנים היה בפרס, ביאזד, היה יהודי אחד שהיה לו איזה ריב עם השכן שלו הוא רב עם השכן שלו, הלכו לבית דין עכשיו, בית דין שם פסקו לטובת היהודי, זה שם שינוי, טוב, הוא ראה ככה, אמר מה, הפסקו נגדי הוא הלך למציא איזה עלילה ושאל, של, של המשטרה, של המשטרה, חקרו אותו אחרי זה חקרו אותו בכוח והאשימו אותו. אומר הגישו לבית משפט, הוצאה להורג. אומר, בזמנם זה היה, גם היום יש, אבל מה זה בקלות, לא איזה טעות קטנה, הוצאה להורג. אומר, הוצאה להורג, הביאו את הכבול אויום, תאריך, שעה. אומר, המשפחה הגיעו ל... לה... לפני שהם מוצאים אותו להורג, ככה יוצאים מהכלא, ככה להיפרד מהמשפחה, פעם אחרונה שרואים אותם. ואז אומר, הביאו אותו לאולם. ראש מכוסה, ככה פנים מכוסות, החבל כבר מוכן, בקשה אחרונה, מה בקשה אחרונה אתה רוצה? אז הוא אמר להם, אני רוצה שיורידו את האבב תליה מכאן ויתלו אותו בסוף האולם. מה, מה העניין, מה זה... בסדר, אבל בקשה אחרונה, לא הבינו מה הוא רוצה. אומר, לקח, בינתיים התליין לקח את הוו, שם, תלה אותו שם, את החבל בצד, בצד השני על הוו שם, לקחו אותו לשם, שמו את ה... חבר על הצוואר שלו מורידים לכיסא, שומעים בום, התקרה שם נתלשה, העבר נתלש, נפל למטה, עכשיו שם בפרס, אם נשבר, החבל נקרע או שזה, אפילו דקה אחת, שנייה אחת, היית תלוי, יצאת ידי חובה. חיים שלך ניתנו לך במתנה. מה <מכר> שחררו אותו? אז המתפרש שלו אמרו, תגיד לי, מה זה, מישהו גילה לך את זה? מה? איך <אח> ידעת? אמר לאף אחד לא גילה לי שום דבר. הוא אומר לי, התכוונתי שאני כבר זהו. מוסר נפשי לקדוש ברוך הוא. אז אמרו לו, אז מה, מה העניין לעבור לשם? אמרו, תראה, כבר, מה יש לי להפסיד? אני כבר נמצא עכשיו ב... לפני החבל כבר. אמרתי, כתוב, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, על ימי נעצמו מן הרחמים. אמר, התפעלתי לקדוש ברוך הוא מכל הלב. מאדם שהחבל כבר בצוואר שלו, אין יותר כל הלב מזה. זו תפיעה מעומק הלב. אמרתי, לפחות אני ארוויח עוד, עד שיקשור עוד דקה, שתיים, שלוש דקות, אני ארוויח תפילה. אומר, התפללתי מעומק הלב. אומר, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שניתנו לי במתנה. אומר, זה לא היה, יש סגולה, ואף אחד לא אמר לי ולא שמעתי שום דבר. אבל אומר, אדם שמתפלל מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא שומע אותו. אומר שזה, זה הבעיה. אומר, לפעמים אדם, יש לו איזה בעיה, איזה חולי או איזה משהו. אז טוב, אומר, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבל הוא זוכר שגם יש לו תור אצל הפרופסור. הפרופסור הזה, אלפיים שקל לוקח לשתי דקות. מומחה. אז הוא נשען, בתפ... נשען על התפילה, אבל הוא נשען גם על הפרופסור. אז הוא אומר, אדם צריך להתפלל, כשהוא מתפלל, אין עוד מלבדו. זאת אומרת, להתפלל לדעת רק הקדוש ברוך הוא. יש לו איזו השתדלות והכול, אבל אל תצפה שהרפואה תבוא ממנו רק מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר שאחד ה... הגבירים, בא אליו איזה עני. אז הוא אמר לו, תקשיב, אני אומר לך ככה בשקט באוזן, תשמע, אני פעם ראשונה אוסף כסף. אני באמת מתבייש. אני לא מתכוון לאסוף מאף אחד, עוד, באתי רק אליך, גם, גם אליך התבייש לי. אז תעשה טוב, החסד, תן משהו מכובד. הוא אומר, הוציא חבילת שטרות, נתן לו. מה היה עוד אני אוסף שם? הוא אמר ככה, ישר חתך שמאלה. אמר ישר, למה אני אוסף פה חצאי שקלים, הוא מוציא שטרות. הושיט את היד, נתן לו חמישים שקל. אמרתי, שמע, לא רוצה להתערב לך בעסקים, אבל... לא הבאת, ראיתי חבילה, עלית חמישים שקל. אמרנו, אתה לוקח ממני וממנו וממנו, אתה נסוף ביחד קופה יפה. אבל זה מסכן, הוא מתבייש, מתבייש לסוף, הוא בא רק אליי. הוא אומר, תקשיב, אני בא אליך, רק אליך. מה שתיתן לי, זה מה שיש לי לשבת. זה מה שיהיה לי. ברגע שהוא נשען רק עליי, נתתי לו זכות מכובד. הוא אומר אותו הדבר, הוא אומר, אדם בא לקדוש ברוך הוא ומתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא נתן לשען רק על הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, אדם יראה ישועות. אבל אם אדם נש... מתפלל לקדוש ברוך הוא, וגם בראש שלו עכשיו הוא כבר, בתוך שעה הוא כבר חושב על הרופא ועל התואר והכל, טוב, השתלדות. וצרד לדעת שהשורה תבורק מהקדוש ברוך הוא. היה איזה רב אחד, הוא סיפר, ראש ישיבת הכרמל, הוא עשה תאונת אופנוע. הוא אומר, עשה תאונת אופנוע, לקחו אותו לבית חולים, מהר חדר ניתוח, תוך כדי שככה, הוא, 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 הוא הרגיש כמו המוצרים של איקאה. הוא אומר שהוא הגיע. מפורק. הוא אומר, הרגיש מפורק לגמרי. גמור לגמרי. הוא אומר שהוא נמצא בחדר ניתוח. הוא שומע את הפרופסור המומחה שם, הוא אומר להם, חבר'ה, תתפרו חפיף, כי גם, גם, גם ככה הוא לא יחזיק מעמד. אז לא צריך להשקיע יותר מדי, גם ככה הוא גמור. אז תעשו תפירה חפיף ואל, חבל על הזמן, יש תור ארוך שם. הוא אומר, שמעתי את זה, הייתי בהלם. אמרתי, אמר, תתפרו חפיף, אני כאילו שומך עליו עכשיו, אני כאילו... אמרו, אני שומע ככה תוך כדי, הפרופסור והפרופסור וזה, המנהל מחלקה. אמרתי, יאללה, ברוך השם, לפחות מישהו נורמלי, ככה ילתח, ילתח אותו. אבל בגלל שהוא אמרתם, אתה חפיף תתפור ואלא חבל על הזמן, הוא לא יחזיק בבעל גם ככה הוא אמר, הוא עברי אחרי שלושה חודשים הוא היה בשיקום, הוא בא להגיד תודה בבית חולים אז הוא הגיע לבית חולים, אמר חבר'ה, איפה הפרופסור? אמרו לו, הפרופסור, הנה נמצא שם הוא אמר לו, שלום, תשמע, באתי להגיד לך תודה רבה אמר, תודה רבה, מי אתה בדיוק? אמר, אתה זוכר את עולת האופנוע לפני שלושה חודשים? הוא אמר, אתה חי? אמר לו, בזכותך אני חי אמר לו, בזכותי למה? זה הרבה בזכותי, מה זה לא משהו? אמר, לא, לא. כשהייתי בחדר ניתוח, אתה זוכר מה אמרת? אמר, תפרו אותו חפיף. הוא אומר, כמו איזה שק תפוח אדמה, אתה זוכר, חפיף ואלה. הוא אמר, בזכותך הבנתי שאני לא יכול לסמוך עליך. אמר, בכיתי לקדוש ברוך הוא. אמר, התפעלתי מכל, הבנתי שאין לי על מי לסמוך. רק על הקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר, בזכותך אני התפללתי והקדוש ברוך הוא הושיע אותי. אבל אמר לו, אם הייתי סומך עליך, כבר לא הייתי פה, הייתי כבר איפה? בעולם אז הוא אומר שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא מכל הלב, אז הקדוש ברוך הוא שומע. אתה מערבב עוד דברים אחרים, אז בסדר. אולי כן, אולי לא, לפי הזכויות. היהודי סיפר מארצות הברית שהוא גר בארצות הברית, ההורים שלו בלונדון. אז הוא אומר, תראה, כל פעם אתה נוסע מארצות הברית ללונדון, זה אומר עולה כסף. יש לו שלושה ילדים, הוא אומר כרטיסים והכול, אומר יום אחד נסענו, ואומר הכל הזה, הכל הבידוק והכל, הכל היה לאט. הוא מסתכל על השעון, כבר מאוחר למנחה. הוא אומר, עלו למטוס, ישר הוא התחיל להתפלל מנחה. אומר הדייל אחרי כמה דקות, הם אומרים, תשמעו, יש איזה, הייתה איזה תקלה או משהו, יש עומס במטוס. יש אנשים שהזמינו מקום ואין להם מקום, מי שמוכן לוותר, החברה תפצה אותו לטיסה הבאה, חברה תפצה אותו אלף דולר. אומר, עכשיו אני באמצע שמונה עשרה. שומעת את הדייל ברמקול. אז הוא אומר, חושב עכשיו, אומר, טוב, מסיח את המחשבות האלה. אומר, תשמע, האמת, בפועל מתאים לי, מה אכפת לי? אנחנו חמישה, חמש אלפים דולר, הולך להורים שלו, אין לו עכשיו איזה פגישה או משהו, תגיע עוד שש שעות אחרי, לא קרה שום דבר. אומר, אני ישר, הוציא את היצירה, הוא אומר, תשמע, תסמן לו, אתה רוצה? זה שמישהו אחר יקפוץ. אמרתי, שום דבר, אני באמצע תפילה עכשיו רק עם הקדוש ברוך <בחור> הוא. <היה>, יהיה, יהיה, לא, יהיה, לא יהיה. מהמשיל להתפלל? אומר, הוא בדיוק מסיים שמונה עשרה, הוא רוצה להצביע, לא יגיד לו, שמע, אני מוכן, עוד פעם הוא שומע את הדייל, אף אחד לא רצה. אמר, חבר'ה, 2,500 דולר. הוא אמר, קפצתי, אמרתי לו, אני רוצה. אז הוא אמר, תראה מה זה. בסוף מה קיבל? 12.500 אלף דולר, הוא אומר. הלכנו להורים, כיסה את הנסיעה, כיסה את הכל. אמר, מה, אם אני אסביר למאס את התפילה? אמר, לא נורא. דבר אבד, יש מלא, זה יצרה, הרבה פטנטים. אמר, לא, אני, אני עכשיו רק בתפילה. אמר, עברתי 5,000 אלפים על התפילה, ועוד על ההמתנה. אז הוא אומר, זה אדם שהוא מתפלל אצל שאתה מתפלל רק עם הקדוש ברוך הוא. אמר, אז התפילה, אם ממ הצעה הקדוש ברוך הוא ישראל